היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני רוצה להראות לכם טכניקה נוספת ללק ג'ל מגנט. עד היום השתמשנו במגנט הזה והקישוט היה יוצא מדהים. יש כל מיני סוגים של מגנט, כל מיני צורות, אני אישית מאוד אוהבת רק אותו, אבל היום יש לנו עוד משהו מאוד פשוט ומאוד קל. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. אז מרחתי שכבה אחת של לק ג'ל שחור והכנסתי למכונה לייבוש והוצאתי, אין צורך למרוח שתי שכבות. עכשיו אני בוחרת איזה לק ג'ל שבא לי, אני בחרתי בצבע זהב כי זה יוצא מדהים, וגם פה מספיק שכבה אחת, לא צריך שניים, שלוש אני מתכוונת, כמה שפחות שכבות על הציפורן, זה פחות מועד לפורנות, פחות מתקלף. אתן רואות, אין שום חשיבות לשכבות הראשונות של השחור, מספיק אחת. גם אם היא יוצאת ככה לא כזאת אטומה, זה בסדר, כי כל המשחק שלנו הוא למעלה. עכשיו, איך בעצם אני עושה את הקישוט הזה? אז אנחנו השתמשנו כל הזמן במגנט עצמו. אני ממש משחקת עם זה. אפשר ליצור כל כך הרבה דברים יפים, אבל אני רק רוצה להראות לכם את הטכניקה, כמה היא פשוטה וכמה אני סתם משחקת עם זה ויוצרת מה שבא לי. עכשיו, אם תשימו לב, יש פה טפס שבעצם אנחנו יוצרות אותו בעזרת המגנט, ויש פה את הפס השחור. אני מטעתי פה את העט מגנט בשביל לקבל גם את הפס הזה המואר שאנחנו יוצרות בעזרת המגנט. אתן רואות? לא רק את השחור, אני מוציאה לא רק את הפס השחור, אלא את הפס המוזהב הזה היפה. לאט לאט אני נצמדת. אתן רואות פה את הזהב, את הפס. הנה, פה רואים את זה יותר בבירור. ענתי, את עושה זום? בוא נעשה עוד אחד פה, רק שזה יותר ברור. פשוט יוצא מהמם. איזה כיף שלא נגמר לנו. כל הזמן יש משהו חדש. חגיגה. מי שאוהבת ציפורניים, ממש מבינה למה אני מתכוונת. תראו, איזה מדהים. תראו איזה יפה. כאילו, כל כך מיוחד. גם פה אני אעשה, כאילו אני כבר מגזימה, כן, אבל סתם ההתלהבות ומהכיף, גם פה. זהו, נגיד סיימתי, אני מכניסה את זה למכונה לשתי דקות, ולאחר מכן טופקוט. אז הנה בנות, זה יצא מהמכונה, וזה פשוט כל כך יפה וכל כך מיוחד. כמובן שאפשר לשחק עם זה, מיליון ואחד דברים לעשות עם זה, אבל הטכניקה פשוטה וקלה. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא.